אנחנו מגיעים אתמול מהבית חולים לסריקות למרחב הזה, מגיעים לתוך המבנה. אנחנו פה 100 מטר מהבית חולים. 100 מטר מהבית חולים. אחרי שפתחנו את המבנה, מחפשים סימנים מחשידים. היו פה 4 בלטות ללא רובע. אפשר לראות אותם כאן, זה המרחב הזה, התוואי הזה. אוקיי. אנחנו מבינים שיש פה משהו חשוד, חותכים את המרחב בין המרצפות, ואז מבינים... ואז פותחים, תראה לי. אוקיי. זה זז, וככה עלינו על הפיר שיורד למטה, ועוד חדרון עם דלת זכוכית, יד מהקורב. מה שאני רואה, כולל המדרגות ספירלה. שזה סימן מעיד לכל הפירים שמצאנו פה במרחב, המדרגות הספירליות. אוקיי. וכנראה מקושרות. אני מזהה. מתחת לבית חולים, בית חולים הקטרי, בתוך בית חולים שיפה. אנחנו עכשיו בתוך המנהרה, מתחת לבית החולים הקטרי. אפשר לראות פה, בוא תיכנס, תאי שירותים, תאיו פה, תאי שירותים, המנהרה ממשיכה עוד קצת קדימה, נחסמת ואחר כך הולכת שמאלה, ופה אפשר לראות את חדרי השינה של הפעילים, יש פה אפילו מזגן שבו הם השתמשו. טוב, זו מנהרה ארוכה מאוד, צהל מעריך שהאורך שלה בערך 200 מטר, כל המנהור שמצאו פה. בהתחלה זה היה מקטע קצר של 50 מטר בערך, עד שהצליחו לפרוץ את דלת העדף ולגלות גם את החלק הזה. וכאן ממש לוחמי צהל הלכו, בפעם הראשונה במלחמה מכניסים לוחמים לתוך המנהרות וגם אותנו. שהם עשו, כשהם ידעו שניכנס, הם עשו חסימות של הזו מערכת שלמה, יש כאן פניות ימינה, פניות שמאלה. אנחנו עכשיו פנינו שמאלה במנהרה, הגענו לדלת הדף שצהל היה צריך לפתוח אותה. יש כאן חרך של ירי, היה צריך לפרוץ את הדלת הזאת, הייתה משימה לא פשוטה. בסופו של דבר זה נפרץ, ועכשיו אנחנו יכולים לראות מה צהל גילה בפנים.